אהלן. אהלן לירון. שלום נעים. ברוכים הנמצאים. בבקשה. מה זה הדבר הזה שם? מה? זה שדה תימן. זה חבר'ה של נוחבות, לא להתרגש. זה לא נוחבות. לא, זה שדה תימן פה, יש פה צניחה חופשית, חבר'ה, זה עם ישראל פה, נירגע. עושים פה צניחה חופשית. פסח, חול המועד. כן, חופש. במנחת לידינו בשדה תימן, פתאום בחופש פסח, באים מבלים לצנוח צניחה חופשית. בעולם החדש, אחרי השבעה באוקטובר, לנו זה עושה טריגר מהיר מאוד. שבעה באוקטובר. אתה בבית, במיתר? כן. מרגיש את תכונה מוזרה, אני שומע פיצוצים, אני מכיר את האזור טוב. זאת אומרת, אני תושב הדרום, אני גם כל חיי בעזה. גם אחת דרומית, כן. גם אחת דרומית. מבין שמשהו קרה, אני מבין שיש פשיטה כנראה, שיש משהו משמעותי, לא מבין את גודל האירוע. זה הכניסה לכפר עזה ולהבין שאתה נמצא מול יישוב, מול קיבוץ ישראלי שנכבש. אתה כבר ב-11 וחצי בצהריים, ואין מספיק, אין כוחות צבא בפנים. זו תמונה קשה מאוד. החפ"ק שלי אומר שהדבר שאמרתי אותו 10 פעמים ביום הזה ולא הפסקתי להגיד, זה אני לא מאמין. אתה מגיע, אתה דופק את זה, אתה אומר, אני לא מאמין, אני פשוט, אתה רואה את זה ואתה מתקשה להאמין שזה מה שקרה לנו. וכן, אנחנו פה בעניין הזה, לצערי, נכשלנו. לא יכולתי להסתכל על האנשים האלה בעיניים. הרגשתי, מרגיש כישלון. אבל אתה רואה את עם ישראל במיטבו, אתה רואה את הלוחמים האלה שלא קיבלנו פקודה ולא קיבלנו גבולות גזרה ולא קיבלנו כלום. אבל, ונלחמתי עם אנשים שלא ראיתי בחיים שלי. אבל אתה רואה את עם ישראל במיטבו. היה לך איזה חשבון נפש אישי, כאיש הדרום, כאיש שכל כך חי את עזה? קודם כל, כוודאי שכן. אנחנו ידענו על התוכנית הזאת לא מספיק, ויותר מזה, אנחנו לא רצינו מספיק להאמין שחמאס מסוגל לבצע דבר כזה. האמנו שאנחנו בכוח הרתעה משמעותי, האמנו שהיכולות שלנו בהגנה ייתנו מענה מספיק טוב, ובדבר אחד הוא הפתיע אותה, צריך להגיד את זה ביום שזה במסה. לא יכולתם לדמיין את זה? בדיעבד אנחנו נתחקר וכנראה שנבין שאולי שכן, אני יכול להגיד לך עם יד על הלב, אם אני הייתי מחד דרומית, היה קורה אותו דבר. אני לא דמיינתי שיקרה לנו בוקר כזה. בוודאי שלא, אם היינו מדמיינים, היינו נערכים אחרת, ברור שלא. ובוודאי, זה חשבון נפש גדול מאוד עם עצמנו, אבל שוב, מה שקרה, קרה, ונשים את הקרביים שם וניקח אחריות על הכל. עכשיו צריך לנצח. אני אספר לך את זה מהזווית הכי אישית שיש. כשאני הגעתי הביתה, לא הייתי בבית, כמעט חצי שנה לא הייתי בבית, הייתי ממש מעט. וכשהגעתי הביתה, ויש לי ארבעה ילדים, שניים מהם קטנים, אבל כשאתה מסתכל על הילדים שלך בעיניים, ואתה רואה את החשש, ממה יקרה, ואולי אם יגיעו מחבלים, אני לא גר במקום שהוא קרוב לגדר, ואתה רואה מה הם חוו, מה הם עברו, יש לך חשבון נפש גדול מאוד. אני טוען שאנחנו היום, המלחמה הזאת, תראה, זה ברור שחמאס זה לא איום קיומי על עם ישראל. הוא לא איום קיומי. אבל המעשה שלו הוא איום קיומי. הוא מביא הרבה מאוד מוטיבציה אזורית לא טובה. ואנחנו, אם לא נביא פה תוצאה חד משמעית, זה לילדים שלנו. הם צריכים ללכת פה בביטחון. גבוה מאוד. ראש אמ"ן אלוף אהרון חליבה הגיש הבוקר לרמטכ"ל מכתב התפטרות מצה"ל בעקבות מחדל 7 באוקטובר, בו הוא כתב כי אגף המודיעין לא עמד במשימה וקרא להקים ועדת חקירה ממלכתית. ההתפטרות הלא מפתיעה, אבל המהדהדת של ראש אגף המודיעין בצה"ל, אלוף אהרון חליבה, ערב ליל הסדר, מטלטלת גם את דרג השדה בצה"ל. הם מסתכלים למעלה ורואים דור שלם של אלופים במטכ"ל, וגם הרמטכ"ל, הרצי הלוי, שלא יישארו בקרוב בצה"ל. עכשיו ראינו תחילת התפטרויות בימים האחרונים, בצמרת צה"ל. זה משהו שישפיע גם על דרגי השדה לדעתך? יש לי אמון מאוד גדול במפקדים שלי, מאוד גדול. אני מסתכל על רמת האוגדה ורמת הפיקוד ורמת מטה כללי. כדאי מאוד שהמפקדים האלה, שבעיני המפקדים רואים מאוד. בסוף התהליך, אגב, זה הכי קל להגיד, נכשלתי, אני הולך. לא שאני מעביר ביקורת חלילה, כן, ראש אמ"ן יש לו מעשה ראוי מאוד במה שהוא עשה. אני יכול להבין את זה. אבל לקחת אחריות ולא ללכת מיד ולהגיד, זה משימה שלי, אני לא הולך. אני נכשלתי בשביעי באוקטובר, אבל אני אתקן. יש בזה בעיניי ערך גדול מאוד, ואני מציע לנו, כחברה בכלל, להגיד, רגע, שנייה, לאט. אנשים יקרים עשו הרבה, ואנשים ניסיון ויכולות מאוד מאוד משמעותיות לעם ישראל עכשיו.
בסוף, אני אומר לך, אני מכיר את האנשים האלה אישית, אין לאף אחד מאיתנו איזה רצון אחרי המלחמה לקבל דרגה או להתקדם, זה לא מעניין אף אחד. אנחנו רוצים באמת לנצח ולהביא לעם ישראל ביטחון. אחר כך, נעשה מה שצריך. יש חטופים חיים ברפיח? אנחנו מעריכים שכן. והסינואר ברפיח, מה אתה יכול להגיד? אני לא יכול להתייחס לזה. חטיבת גבעתי, תחת פיקודו, הייתה מהראשונות להיכנס לעזה, לצפון הרצועה, ומהאחרונות לצאת החוצה, מדרום הרצועה, מחאן יונס. וגם למהלך הבא, שהולך ומתקרב ומתקרב, גבעתי צפויה להיות מהראשונות שייכנסו. התחנה הבאה של צה"ל, רפיח. המעוז האחרון באמת שנשאר עוד עומד על תילו, מה שנקרא, תקין, עם פוש ועם לא מעט אויב, וזה המשימה הבאה החיובית. גם אחת גבעתי ער לגמרי לוויכוחים הציבוריים והפוליטיים על רפיח כן, או רפיח לא, או רפיח קצת, אבל כשהוא מתאר את התוכניות של צה"ל לרפיח, זה נשמע מאוד מאוד דומה למה שהצבא עשה בצפון הרצועה וגם בח'אן יונס. מה אנחנו יודעים על החמאס ברפיח? אנחנו יודעים שיש שם חטיבה שהיא בקשירות כמעט, בקשירות גבוהה, בוא נאמר ככה. חטיבת רפיח היא משימה נדרשת הרבה משמעויות, יש פה הרבה מורכבות גם אסטרטגיות, ועל קו גבול עם מדינה, עם מצרים, יש המון אזרחים בפנים, זה לא פשוט, זה עסק מורכב. אבל זה מהלך מתבקש, מהלך נדרש, ואנחנו הולכים עליו בכל הכוח. בכל הכוח זה לא בעדינות, אלא לבוא אגרסיביים, כמו שראינו לא גם בעדינות. בצפון הרצועה? לא, ממש לא בעדינות, ולבוא בכל העוצמה. אני, אחרי שגם אני מגייס בחדש את כל החטיבה, זאת אומרת, חלק ממערכי המילואים שאפשרנו להם קצת להתרענן, חוזרים חזרה. במובנים מסוימים, זה כמו לתמרן פעם ראשונה. את חטיבת רפיח לא תקפנו, קצת מהאוויר, אבל לא תמרנו. זו משמעות גדולה בהיערכות שלהם, הם גם למדו לא מעט. אנחנו באים בכל הכוח, יש את הדבר, את העקרונות שאנחנו נקפיד עליהם ונימנע מלפגוע באזרחים חפים מפשע. זאת אומרת, כל מה שאפשר להוציא החוצה, נשים, ילדים, אזרחים שהם לא אויב, נבודד אותם ונעשה מה שצריך, אבל באים פה בכל העוצמה, ולי אין ספק, מה שהיה בצפון, מה שהיה בח'אן יונס, היה גם מרפח, אנחנו נכריע את החטיבה הזאת. הנרטיב הצהלי וגם של הדרג המדיני מאז הכניסה הקרקעית היה עקבי למדי. התמרון הקרקעי והפירוק האיטי והעקבי של גדודי החמאס זה מה שיביא או לעסקת חטופים חדשה או לסיכויים למבצעים צבאיים לחילוץ חטופים. אלא שכידוע לנו גם זה וגם זה לא קרה. ועכשיו, לפני הכניסה לרפיח, משפחות חטופים וחטופות רבים ורבות חוששות מה הולך לבוא. אנחנו עושים כל מה שאפשר כדי להחזיר אותם. ותאמין לי, אנחנו עושים כל מה שאפשר, כולל מבצעים ברמת סיכון מאוד גבוהה. להביא כל מה שאפשר, גם מודיעין, אבל גם להביא אותם. ואני משוכנע שהלחץ הצבאי עושה, הוא מזיז, הוא עושה, הוא משמעותי. אתה עדיין אומר את זה? כן, אני עדיין אומר את זה. הלחץ הצבאי יביא בסוף חטופים. אני חושב שהלחץ הצבאי... או בעסקה או במבצע. הלחץ הצבאי... הוא חלק מהפרמטרים שמאוד ישפיעו על היכולת להביא בסוף את האנשים האלה בחזרה הביתה. חד משמעי. מה אתה אומר למשפחות חטופים שמפחדות שכניסה אגרסיבית ומסיבית של צה"ל לרפיח זה גם גזר דין מוות לחטופים שלנו? אנחנו ראשינו כל הזמן בעניין הזה של חטופים. ירוב יחד שהיה לי מקרים שפשוט עצרנו חטיבה שלמה, לא זזנו. נעצרנו את הכל כי היה לנו חשש קל שאולי יש פה משהו. שלא תוקפים איפה שיש חטוף. שלא תוקפים איפה שיש סימן שאלה, איפה סימן שאלה, עושים כל מה שאפשר כדי לבודד את זה, כדי לשמור על זה. זאת אומרת, עושים את המקסימום בעניין הזה. ברור שאיפה שיש חטופים אנחנו לא נעשה שום דבר שיפגע בהם. היום בבוקר חלקנו כבוד אחרון חממי, שנפל כאן ממש לידינו, בקיבוץ נירים, לפני 59 ימים. אז היום אנחנו ברוח של חממי, לזכרו עם המשפחה היקרה שלו ואשתו שידעו שזוכרים אותו. ונלחם כמו שחממי נלחם, כמו חממי ככה גבעתי. אתם יחידה אחת חזקה, בלתי שבירה, עד הסוף, עד הניצחון. חממי היה קצין וג'נטלמן אמיתי. חממי בעיניי הוא הרבה מחטיבת גבעתי. בצניעות שלו, בנחישות, בהליכה קדימה, בדוגמה האישית, בפיקוד מלפנים, הוא היה בלתי רגיל.
הוא נלחם עד כמה שהוא יכול, אבל זה גם, זה יושב עליי, אתה חושב, אתה מדמיין את עצמך במקומו. מה היית עושה, איך היית חוסת אחרת, ואתה מבין שסיטואציה מאוד מאוד קשה. אני חושב שחמאמי, עם כל היכולות והלוחם המדהים הזה, שככה בסוף, ככה בסוף סיים את החיים שלו, זה לא קל. אנחנו נקבל את הגופה שלו? אנחנו נעשה כל מה שאפשר. אני התחייבתי לעצמי, למשפחה שלו ולצבא הגנה לישראל. כמובן, אנחנו נעשה כל מה שאפשר. אנחנו נהפוך את עזה כדי להביא אותו חזרה הביתה ולהביא את הגופה אלינו בחזרה. כשאומרים רפיח וגבעתי, כן. זה הולך ליום שישי השחור. כן. אחד הפרחים, כספיטון של כרגע לא בקשר איתנו, ככל הנראה במרחב של הפיר. כרגע משני היחיד שאנחנו בקשר איתו, חותר למגע לכיוון הפיר. כשאנחנו אחז אוכל ליבס, לא מוצאים את אחד הפרחים, כרגע חותרים למגע לפירים, תכף נתחיל לדחוס לסן, כרגע אוכל ליבס. אני חושב שבערך שבועיים לפני המלחמה, אז ביקרתי את משפחת גולדין. הלכתי לבקר אותם, אחת גבעתי, זה... הם בתחנות חובה. ונפגשתי עם המשפחה המדהימה הזו, ודיברנו על הדר, ושצריך לעשות כל מה שאפשר כדי להחזיר אותו, להשיב אותו הביתה ולקבור אותו בקבורת ישראל. וכן, חטיבת גבעת חוזרים לרפיח. יש לנו עוד חשבון פתוח עם החבר'ה של רפיח. אנחנו נחזור בעוצמה. אני אומר שוב, לי אין ספק, חטיבת רפיח תוכרע. בזה אין לי ספק בכלל. אבל אני מקווה שגם נצליח להביא את האנשים האלה חזרה הביתה. גם את הדר גולדין? גם את הדר גולדין, חד משמעית. הוא בפנים, הוא חלק מהמשימה שלנו. זאת אומרת, עשינו מפגש שבוע שעבר, שהזמנו את המשפחות השכולות מחרבות ברזל, וקצת נפגשתי וקצת ראינו אותם, אבל יש לי עוד לעבור בית-בית ולראות את העולם הזה שנפער ושנשאר. לא היית בהלוויות, לא היית בשבועות. לצערי לא הייתי באף לוויה. אשתי הייתה אבל. אשתי תפסה את המקום. היא הצגה אותך? כן. גם אשתי וגם אנשים של המגדים עשו עבודה מדהימה. גם משפחות שכולות, גם פצועים, ביקרה, הייתה אצל כולם. ויש לי עוד פרק שלם לעשות. זה יום קשה ויום כואב, כמו בכל שנה, כנראה שאחרי המלחמה הזאת אפילו יותר. אבל ניקח את זה. ניקח את זה איתנו, נזכור אותם. אתה יודע, אחד מהדברים שאני אומר לעצמי, וזה מחזק אותי שהקרבה לא הייתה לשווא, יש פה אנשים מדהימים שאיבדנו, מדהימים. תראה, כאן צריך לבחור את האוזן, חטיבת גבעתי, חצי מהמפקדים של חטיבת גבעתי, נהרגו או נפצעו במלחמה הזאת. חצי ממפקדי הפלוגות. חצי מהמפקדים המבצעיים שלנו, שים טבח בצד. חצי מהמפקדים של חטיבת גבעתי הלוחמים, נפגעו. שלושה מפעים שנהרגו. או נפצעו או נהרגו. כן, שלושה שנהרגו וחמישה שנפצעו ולא חזו פציעות ברמה כזאת שאתה לא יכול לחזור ללחם. אז תבין את המחיר, תבין את הקרבה, תבין את החיכוך שהיה פה. אלוף משנה לירון בטיטו נמצא כבר יותר מ-200 ימים בלחימה רצופה מאז השבעה באוקטובר. אנחנו וחטיבה 7, צקח 7, צקח גבעתי עם ראש בראש, הכי הרבה זמן בפנים. הכי הרבה מחבלים הרוגים, אנחנו סופרים הערכה שלנו עם השביעי באוקטובר, עם הצפון וחאן יונס, בערך 1,500 מחבלים הרוגים, חטיבת גבעתי, וגם מחיר קשה, גם בתימון, אנחנו עם הכי הרבה עבדות בנפש בתימון הקרקעי, זה בצקח גבעתי, זה אומר משהו, זה אומר שהיינו מלפנים, שהתחככנו, שהיו המשימות הכי מאתגרות וקשות, ואני יכול להגיד דבר אחד, לא היה קרב אחד. בכל החצי שנה האחרונה, לא היה עימות אחד, ולא שלא היה קל, ולא שחטפנו נפגעים, אבל לא היה קרב אחד שבו חטיבת גבעתי לא הייתה מהיד העליונה, לא היה קרב אחד כזה. אני חושב שב-20 שנה האחרונות לא היה כזאת מוטיבציה. זאת אומרת, אנחנו מגייסים בדרך כלל בשבוע הראשון, אתה לא מביא 100%, מגייסים 90%. גייסנו כמעט 120% עם מוטיבציית C. C, זאת אומרת, מפקד הבח מתקשר מתקשיב המחת, אני לא יודע איפה אני שם אותם עלה ללישון, אין יותר מיטות ומזרונים בבח גבעתי, אבל נצטופף, נביא אותם ונסתדר עם הדבר הזה. מוטיבציה מאוד גבוהה של הנוער, לשמחתי. אני אומר לך, אור העוצמה, או האנרגיה הכי גדולה שאני מקבל, זה מהפקודים שלי. זה לראות הנוער הזה, שבו, בוא נודה על האמת, קצת זלזלנו בו. ואמרנו, זה מפונק, אתה מביא אותו לבח גבעתי, כן, שים אותו באוהל בלי מזגן, בלי פלאפון, בלי כל היום רשתות חברתיות. שמע, הדור הזה פשוט התייצב
ואני, תראה, אירועים קשים. חטיבת גבעתי עברה פה אירועים קשים, עם הרבה מאוד הרוגים. חטיבת גבעתי עם 54 נופלים במלחמה הזאת. ולא מעט נפגעים, יש לגבעתי מעל 700 פצועים. הרוב חזרו, רובם חזרו. ואתה רואה איזו התמודדות. אני יכול להגיד לך, קודם כל אתה מגיע למשפחה, ואתה רואה, אתה רואה את האנשים. אתה רואה את האנשים דרך ההורים, דרך הבית. אז אחד אתה נפעם מאיזה עם יש לנו, מאיזה אנשים נלחמו, והדבר שאתה מקבל מזה כוח. זה נכון, ללכת, וזה אנשים שאיבדו את הכי יקר להם, אבל אני מסיים את הימים האלה שאני, אתה יודע, תחושת אחריות, גם ככה היא כבדה, היא יושבת עליך עוד יותר, אבל אתה מסיים אותם, אתה מסיים את הפצועים. שמע, הפצועים של גבעתי, ללכת לתל השומר, לאיכילוב, לסורוקה, לראות אנשים בלי גפיים, עם פגיעות ראש, איבדו ראייה, איבדו יד, איבדו רגל, אתה רואה אבל את הרוח, אתה רואה את הלוחמים, שמע, אתה יוצא מזה, אתה אומר, מי, כאילו מה? מי יכול לנצח אותו? מי יכול לעמוד מולנו עם הרוח הזאת של האנשים?